אז מה קורה אם התמונה שאנחנו רוצים להכניס לרשת לא מכילה רק את האובייקט שמעניין אותנו, אלא מכילה גם דברים נוספים? כמו מה שראינו קודם, התמונה הענקית של כל הסצנה שלא הכילה, לא גזרנו מתוכה רק את המכונית. אז קודם, בדוגמה הקודמת, זאת הייתה דוגמה של גילוי אובייקטים נעים, ובעצם סיווג של הבאונדינג בוקס שמכיל אותם. אבל מה קורה אם אין לנו דרך לאתר את האובייקט שאנחנו רוצים לסווג? למשל, בגלל שהאובייקט לא זז. נכון, אם הייתה לי שם מכונית שחונה, אז לא הייתי רואה שהיא זזה בין פריים לפריים, לא הייתי מסמן region of interest, לא הייתי חותך את זה ומכניס אותו למסווג. אז בעיה. מה קורה גם אם אין לי וידאו? יש לי תמונה אחת שאני רוצה לסווג את ה... למצוא איפה בכל התמונה הזאת יש לי מכונית. אז בזה בעצם נעסוק עכשיו. השיטה הקודמת שהייתה, היא לא טובה לנו, ואנחנו בעצם נשתמש עכשיו בשיטות של גילוי אובייקטים מהעולם של ה-Deep Learning. ורן הזכיר מוקדם יותר את ה-RCNN, שזאת גישה לגילוי אובייקטים שמשתמשת ב-CNN כדי לסווג אזורים בתמונה. האלגוריתם, מה שהוא עושה בשלב הראשון זה להציע כל מיני אזורים מעניינים בתמונות, ואז זה בעצם השלב של ה-Region Proposal. ואז בשלב השני הוא מכניס כל אזור כזה לתוך CNN כדי לחלץ פיצ'רים. ואז בשלב השלישי הוא מכניס את הפיצ'רים של כל אזור למסווג, כדי לקבוע פשוט מה יש באזור. ובגלל שאנחנו לא מסווגים כל אזור אפשרי, כמו שהיה קורה אם היינו עושים סליידינג ווינדו, אלא אנחנו נותנים לגלאי לאבד רק את האזורים שסביר שהם יכילו אובייקט, אז זה מקטין את הסיבוכיות החישובית, ואתם תראו, זה גם נותן תוצאות יפות. אז ב-17A, במטלאבר 2017, נכנסו כל מיני פונקציות שמממשות מאמרים אפילו חדשים יותר מהמאמר של RCNN. RCNN קיים, הוא מ-16B, אני חושב, הוא כבר היה במטלאב. ב-17 הוספנו את ה-FAST ואת ה-FASTER, שגם ערן הזכיר. מחכים שיצא ה-FASTEST, בעצם יצא כבר, קוראים לו יולו. בעצם ההבדלים בין השיטות הם קשורים לאופן הבחירה של האזורים שיעובדו ואיך האזורים האלה מסווגים. אז זה בקשר ל-RCNN, FAST ו-FASTER. הדוגמה שאני אציג לכם עכשיו היא יכולה להיראות מסובכת, אבל היא די פשוטה. היא כוללת שלושה שלבים. קודם כל, אני אראה לכם עכשיו איך לבצע לייבלינג לדאטה שלנו. בשלב הבא נדבר על נבצע את האימון של הגלאי, ושלב אחרון זה להשתמש בו. אז בואו נחזור למטלאב. אוקיי. אוקיי. אז יש לי כאן תיקייה של תמונות. תיקיית vehicles, בואו נפתח אותה רגע באקספלורר. אז יש לי כאן תיקייה עם הרבה הרבה תמונות שלא בהכרח מכילות לי רק את הרכב, כן? רכבים. ואני רוצה ליצור עכשיו גלאי של רכבים. אוקיי. אז הפונקציה של הגלאי, מה שהיא יודעת, הפונקציה של האימון של הגלאי, מה שהיא מקבלת כאינפוט חוץ מהתמונות, זה גם בעצם רשימה או טבלה כזאת שאומרת לעבור כל תמונה, איפה יש את האובייקט שאני רוצה עכשיו ללמוד איך לאתר בתמונה, כן? אז מה ה-region of interest, או אולי regions of interest, שיש לי בתמונה? אני צריך ליצור בעצם טבלה שעושה לי את זה, שמכילה לי את האינפורמציה הזאת. עכשיו, פעם זה היה עבודה די סיזיפית, ושרון מ-HP אספר לכם אחר כך כמה הוא ואני השקענו בזה זמן. היום יש כלי נורא נחמד שמגיעים אליו כאן מהמחיצה של האפס, לא הרבה מכירים את המחיצה של האפס, למרות שהיא קיימת כבר כמה וכמה גרסאות. אפס זה יישומונים שמגיעים עם הכלים שיש לכם ברישיון. לי יש רישיון להרבה כלים, אז יש לי כאן הרבה אפס, לכם אולי טיפה פחות, אבל זה לא משהו שאתם קונים באיזה אפ סטור, אתם יכולים להוריד אפס בחינם מהמטלאב סנטרל, כן, זה הפייל אקסצ'יינג שלנו. אתם יכולים, זה ה-Get More Apps פה שאתם רואים, אתם יכולים גם לייצר אפס משלכם ולהפיץ בתוך הארגון, אם יצרתם איזה גוי שימושי. אני ניגש כאן ל-Image Labeler, זה. Image Labeler. זה כלי שמאפשר לי ליצור את הטבלה הזאת, בעצם
לתייג כבר את התמונות שלי. אז אני טוען את הפולדר של הרכבים. טוען את כל התמונות. ועכשיו אני צריך להגיד, נגיד, מה ה-region of interest שלי, אז נגיד זה vehicle, נקרא לזה. vehicle. ואז אני פשוט עובר תמונה-תמונה, ומסמן איפה יש לי בה את הרכבים. זאת וזאת. פשוט מתחיל לעבור ולסמן. אגב, כמובן אפשר כמה אינסטנסים, כן? אפשר גם לשנות את המיקום, ובואו נגיד פה נעשה שניים. וכמובן שאפשר גם עוד סוגים של קלאסים, כן? זה לא חייב להיות רק סינגל קלאס דיטקטור, זה יכול להיות מולטי קלאס דיטקטור, אני יכול עכשיו להגיד גם שאני רוצה לעשות גלאי לעצים, או לתמורים, או להולכי רגל, אז אני פשוט מוסיף פה עוד לייבל, והוא יהיה גם בצבע אחר. נגיד שאני מרוצה כרגע ממה שעשיתי, אז אני יכול עכשיו פשוט בלחיצה לייצא את הלייבלים שלי לתוך ה-workspace, ואז אם אני אקפוץ ל-workspace, אז האינפורמציה מופיעה לי פה, יש לי את הנתיבים, ואת הנתיבים זה בשדה אחר, ופה זה בעצם ה-region of interest של כל, בכל תמונה. כן, אז פה היה לי אחד, ופה היה לי אחד, ופה היה לי שניים, ואני עצרתי, לא תייגתי את כולם, אבל הייתי יכול לעשות את זה עבור כולם. בסדר, וזה, פה מופיע לי הנתיבים של התמונות. כאן. אוקיי, אני כבר אטען תוצאות של תיוג שכבר עשיתי מקודם, כדי לחסוך טיפה זמן, עשיתי את זה עבור כל ה-300 תמונות. בסדר, אבל זה כלי מאוד נוח, ואני אסביר גם בהמשך, הכלי הזה גם יודע לבצע לי תיוג ברמת הפיקסל. בסדר, אם אני רוצה לעשות semantic segmentation, אז זה יכולת שנוספה למטלאב בגרסה האחרונה, ואני יכול לעשות תיוג ברמת הפיקסל, אני אראה לכם אחר כך איך. אבל כרגע נמשיך עם ה-bounding boxes המלבניים. אוקיי. נחלק עכשיו את ה... בעצם יש לי... מה הדאטה שלי? הדאטה שלי זה תמונות, הנתיבים אליהם, ואיפה נמצא לי... איפה יש לי מכונית בתמונות האלה, נכון? אני אחלק עכשיו את הדאטה סט הזה, שוב פעם, לסט של אימון וסט של בדיקה. פה לקחתי את ה-60% תמונות הראשונות ושמתי אותן בטרנינג סט, ואת השאר שמתי בטסט סט. זה מה שעשיתי כאן. עכשיו, CNN, ראיתם כבר איך אני יודע לבנות CNN מאפס, כן, עם פקודות, אז הנה גם פה בניתי SE רשת, זה השכבת כניסה, והשכבה קונבולוציה, ו-Rectified Linear Unit, ופולינג וכולי, ובסוף תפרתי את הכל ביחד, את כל השכבות. אני יכול גם, ב-RCNN יש לי כמה שלבים באימון, אז אני יכול להגדיר טריינינג אופשנס לכל שלב, כן, לכל סטפ יהיה טריינינג אופשנס משלו, נגיד מה יהיה ה-initial learning rate, פה הוא שונה בשני השלבים האלה. אז זה היצירה של ה-CNN, ובסוף אני מאמן. והאימון מתבצע, האימון של Faster RCNN Object Detector מתבצע עם הפקודה עם השם המאוד ארוך הזה, Train Faster. RCNN Object Detector, זה ארוך גם מבחינת מספר תווים, יש פה כמעט 30 קרקטרס בפקודה הזאת, אבל גם לוקח לה גם זמן לרוץ, אז אני לא אאמן את זה עכשיו, אלא אני אטען כבר תוצאות של אימון שעשיתי קודם, בסדר? כאן אגב, אתם תקבלו גישה לכל הקוד הזה, אז מי שרוצה, כאן יש את הדוגמה איך אני מגדיר checkpoint, בעצם איך אני שומר את התוצאות של האימון בין כל אפוק ואפוק, אז יש את זה בדיוק בחלק הזה. אוקיי, אז יש לי גלאי, אימנתי, ועכשיו אני יכול לבדוק איך הוא עובד על תמונה. אז אני מכניס לו תמונה, לוקח את הדיטקטור, ומפעיל את הפקודה דיטקט, ואני מקבל פה גם את ה-bounding box, כן, איפה הוא איתר לי את המכונית, וגם את המידת ביטחון שלו בתוצאות. אז אני אציג לכם את שניהם ביחד. בסדר, אז אפשר לראות שהוא בסך הכל, זה היה בסדר את הרכבים, את הרכב הימני במיוחד, במידת ביטחון מאוד גבוהה. קצת לקח יותר מדי שוליים, לא סימן צמוד רק את הרכב. הרכב השמאלי, המידת ביטחון בו הייתה קצת פחות מרשימה. אפשר לשפר את זה. אוקיי. עכשיו צריך עוד פעם להדגיש,
הפונקציה הזאת, דיטקט, היא גם יודעת להגיד לי מה ה-label. זה לא חייב להיות רק מכונית, זה גם השלב שבו יכולה להגיד לי שזה היה הולך רגל או תמרור או משהו כזה, כן, אם היה לי מולטי-קלאס דיטקטור. אוקיי. אז כמובן שאם אני רוצה להעריך בצורה רצינית את הביצועים של הגלאי, אז אני לא מודד את זה על סמך תמונה אחת כמו שהרגע ראיתם, אלא אני לוקח את כל הטסט שלי, אותם 40% מהתמונות ששמתי בצד, ואני אכניס את זה פה למטלאב, ואני אעשה דיטקט, ויש כל מיני פונקציות להערכה של גלי אובייקטים שמודדות מטריקות כמו average precision או loss average miss rate. אנחנו נשתמש במטריקה של average precision, אז יש לנו את הפקודה evaluate detection precision, שהיא נותנת לנו בגדול מספר אחד שמבטא את היכולת של הגלי לבצע סיווגים נכונים, סיווגים מדויקים, מה שמסומן כ-precision, והמספר הזה גם מבטא את היכולת שלו למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, מה שקוראים לזה recall. בסדר, אז precision זה הרלוונטיות של התוצאות, זאת אומרת, מה אחוז הגילויים הנכונים מתוך כל הגילויים שהאלגוריתם גילה, יכול להיות שהוא סתם סימן לי איזה משהו וזה לא באמת מכונית, וריקול זה השלמות של התוצאות, זה הרגישות, זה בעצם אחוז הגילויים הנכונים מתוך כל הגילויים הנכונים שהיו אמורים להתבצע. אם היו לי ארבעה רכבים והוא הזיה לי שלושה, אז זה לא חזק כמו אם הוא היה מגלה את כל הארבעה. אז השלב הראשון, לפני שאני קורא ל-Evaluate Detection Precision, מה שאני צריך לעשות זה לאסוף את כל התוצאות של הגילויים על ידי זה שאני מפעיל את הגלאי שלי על הטסט סט, ושוב, כדי לחסוך טיפה בזמן, אני אתן את התוצאות של הגילויים מהדיסק, ואני לא אריץ עכשיו את הגלה על כל תמונה ותמונה מהטסט סט. ועבור כל תמונה מצוין לי בעצם היכן יש לי ברכב או רכבים, ומה מידת הביטחון שלי בגילוי, ומה הלייבל של האובייקט, כמו שראיתם כאן. זהו. ואת הפלטים, את הפלטים של הדבר הזה אני יכול להציג על גרף של precision recall למי שמכיר, ואני רואה פה בעצם איך היכולת של הגלאי לבצע סיווגים נכונים משתנה כתלות ביכולת שלו למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים. במצב אידיאלי, הדיוק של הסיווגים היה אחד, כן, הגרף היה אחד קבוע עבור כל רמה של recall, אבל אצלנו זה לא ככה. כי מה שבעצם קורה זה שככל שאנחנו מנסים למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, כן, להגיע ל-4 מתוך 4, במקום 3 מתוך 4, אז אני גם מתחיל לבצע שטויות, מתחיל להגיד על דברים שהם רחבים, למרות שהם לא באמת רחבים, והדיוק הממוצע הוא פה באזור ה-60%, 93%, זה משהו שאפשר לשפר אם אני אוסיף עוד שכבות ל-CNN, אבל זה כנראה גם יצריך עוד תמונות אימון וזמן אימון ארוך יותר. אפשרות אחרת, אם אנחנו עוסקים בגילוי רחבים, זה להשתמש בגלאי רכבים מוכן שמגיע עם המטלאב. יש כלי שנקרא Automated Driving System Toolbox, כלי יחסית חדש מלפני חצי שנה, R2017A, והפקודה הזאת, Vehicle Detector Faster RCNN, היא מחזירה לנו, היא מייצרת לנו, או טוענת, גלאי רכבים שאומן בגישה של Faster RCNN, הוא אומן עם תמונות של רכבים מהפרונט ומאחורה, ומהצדדים, בלי הסתרות. ויש פה איזה CNN של 20 שכבות, ואת הגלאי הזה אני יכול להפעיל על התמונות שלנו, למשל על התמונה שראיתם מקודם. על התמונה שראיתם מקודם, אז הוא נותן לי כאן ביטחון מאוד גבוה בגילויים שלו, לעומת מה שהיה לי קודם, כן. אוקיי. ואפשר גם להפעיל את הגלאי הזה אפילו על סרטון וידאו, זה מה שאני עושה פה. ואפשר להתרשם מאוד מהביטחון שלו בתוצאות ומהטיב של התוצאות, גם הוא מאתר די יפה את הרכבים. אוקיי. בהקשר הזה של העבודה עם וידאו, צריך להזכיר שבאוטומטד דרייבינג סיסטם טולבוקס, אותו כלי שיצא לפני חצי שנה, יש אפ שהוא מאוד שימושי להגדרה של לייבלים לאובייקטים בוידאו. אפ שגם מאפשר לי לעקוב אחרי האובייקטים בעזרת כל מיני אלגוריתמים, וזה שימושי מאוד, למשל, אם יש לי סרטון של וידאו, נגיד 10 שניות של וידאו, 30 פריימס פר סקנד, 300 תמונות, ואני רוצה עכשיו לסמן בכל פריים איפה יש לי את המכונית. בסדר, זה במקום לקחת 300 תמונות לא קשורות, אני לוקח סרטון ורוצה עכשיו לתייג כל פריים ופריים. עכשיו, חבל להתייחס לזה כאל 300 תמונות בלתי תלויות. אם יש פה איזשהו קשר, אם זה וידאו, כן, יש קשר בין הפריימים, אז אני יכול, למשל, לסמן את המכונית
או כמה מכוניות בפריים הראשון, ואז להגדיר איך אני רוצה לעקוב אחרי המכוניות האלה בפריימים הבאים, ואז מטלאב פשוט בכמה קליקים מתייג לי עשרות ומאות של תמונות. זה חוסך מאוד מקל על התהליך הזה של התיוג, שהוא תהליך די סיזיפי. ואני אראה לכם דוגמה. אז יש לי כאן איזשהו סרטון, בתיקייה אני אעלה את האפ של ה... הוא נקרא Ground Truth Labeler. אז אני אתן את הסרטון. ואני אגדיר לייבל שנקרא לו נגיד עוד פעם רחבים, גם זה יכול להיות קווים, כן, כרגע זה רקטנגל, אני יכולתי לסמן, לבחור באופציה של קווים, ואז הייתי נגיד מתייג את קווי ההפרדה בין הנתיבים. אז סימנתי את המכונית פה, סימנתי את המכונית פה, נקטין את זה טיפה, ובואו נריץ נגיד 10 שניות ראשונות של הסרטון. ועכשיו אני רק צריך להגדיר למטלאב עם איזה אלגוריתם אני רוצה לעקוב אחרי המכוניות האלה בפריימים הבאים. אז יש כל מיני אלגוריתמים שאני יכול להשתמש בהם, מה-KLT Point Tracker ו-Temporal Interpolator, ויש את ה-Aggregate Channel Features בשביל לאתר רכבים, ואני יכול גם לשלב אלגוריתם משלים. אצלי בחברה פיתחתי איזשהו אלגוריתם עקיבה מיוחד, אני יכול להשתמש בו כדי לעקוב אחרי הרכבים. בחרתי פה את אחד מהם. שוב, אני אסמן את הרכבים שלי. נגיד שאני רוצה לעקוב אחרי שניהם, ואני לוחץ run, והוא בעצם עכשיו עוקב לאחר הרכב, ואני קיבלתי כאן תיוג של 10 שניות של וידאו, 300 תמונות, בכמה קליקים של עכבר. ובהנחה שאני מרוצה, אני יכול להסתכל עוד פעם, לרוץ אחורה רגע, לראות אולי הוא ברח מהרכב ולאיזשהו, באיזושהי שנייה, זה לא קרה. בהנחה שאני מרוצה, אני יכול לעשות accept, ובסופו של דבר לייצא את ה... עוד פעם, כמו קודם, את הנתונים לתוך ה-workspace, הוא אומר לי עבור כל פריים, איפה היו בו ה-region of interest. זה פיצ'ר מאוד מאוד חזק, מאוד מקל. איך? כן, אתה יכול להוסיף תיוגים בכל שלב, אתה יכול גם לקבל תרשים יפה שאומר לך כמה היה לך מכל קלאס בכל פריים, פתאום אתה רואה שירד לך, אז אולי איבדת איזה מכונית. אוקיי, אז זה היה... Ground Truth Labeler, שהוא שונה מהאפ שראיתם קודם שמיועד עבור תמונות, שנקרא Image Labeler. מה שאתם רואים כאן בדוגמה הזאת, בסרטון הזה, זה איך אני מתייג כמה קלאסים, בסדר? אז כאן נגיד עשיתי רכבים, ועכשיו הוספתי קלאס של תמרורים. אז יש לי כאן כמה קלאסים. ושני האפס האלה עוזרים לנו לבצע לייבלינג לדאטה שלנו, וזה בעצם מסכם את הנקודה הזאת של ה... שהבטחתי לכם שאני אתייחס לנושא של לייבלינג. אז הנה, עשינו את זה עכשיו. רגע לפני שמסיימים את הנושא, צריך להזכיר שחוץ מהגישות של גילוי אובייקטים מהעולם של הדיפ לרנינג שעליהם דיברנו, כן, RCNN, FAST ו-FASTER, יש גם אפשרות לגלות אובייקטים בגישות של משין לרנינג, כמו Cascade Object Detector או ACF, וגם אותם הרי אפשר לאמן, ה-Cascade מיועד לגלות פנים, ו-ACF זה אנשים עומדים, אבל אפשר לעשות להם ריטריינינג כדי לגלות קלאסים שמעניינים אותנו. ומה שנחמד זה שלא צריך לעבוד קשה אם אנחנו רוצים עכשיו להחליף בין שיטת גילוי אחת לשיטת גילוי אחרת. הסינטקס הוא אותו סינטקס, הן מקבלות עדיין טבלה שאומרת עבור כל תמונה איפה נמצאים האזורים שמעניינים אותנו, אז אני פשוט רק מחליף את השם של הפקודה ועכשיו אני מאמן גלאי בגישה אחרת. אוקיי. בנוסף, זה המקום להדגיש שמ-17B, והזכרתי את זה קודם, אפשר לבצע במטלאב גם Semantic Segmentation. אז ראינו ש-RCNN מסמן לי מלבנים סביב האובייקטים שמעניינים אותנו. Semantic Segmentation לעומת זאת, אתם רואים בצד ימין, זאת דרך להפריד אובייקט מהרקע ברמת הפיקסל. לא bounding boxes מלבניים, אלא ממש ברמת הפיקסל. וזה כמו שאתם רואים פה, זה בוצע עם מטלאב, כן? הטכניקה הזאת נותנת לנו התייחסות זהה לאובייקטים מאותו קלאס, אז אתם רואים שכל המכוניות הן באותו צבע, כן? או כל האנשים, הוא צבע אותם בצבע אחר. ובשביל לתמוך בזה, אנחנו הוספנו ב-R2017B כל מיני שכבות חדשות ופונקציות עזר וכל מיני מטריקות, IOU. וגם ה-Image Labeler שהראיתי לכם מוקדם יותר, הוא יודע... להתמודד עכשיו עם
תיוג ברמת הפיקסל. אז אם נקפוץ שוב לתיקייה הזאת של התמונות וניקח איזושהי תמונה, אז עוד פעם, ה-Image Labeler, מ-17B, אני אתן לו עכשיו איזושהי תמונה. נגיד זה אותי. אז עכשיו אני רוצה, נגיד, לסמן קר. בואו נתחיל עם הסקאי, השמיים. אז אני מבקש לעשות את זה ברמת הפיקסל, לא בצורה של רקטנגל. ואז אני יכול לסמן, נגיד, איזשהו פוליגון, שזה כל השמיים שלי, והוא צבע אותם בצבע אחד. אני יכול גם להוסיף איזשהו ברש בשביל להוסיף עוד פיקסלים לתוך זה, אם זה היה גס מדי הפוליגון שלי, ואני יכול אפילו גם לעבוד עם כל מיני שיטות של פלוד פיל, כדי שהוא ימלא לי את כל השמיים, כמו שאתם רואים. אז הנה הוא פספס פה טיפה, אז אני אוסיף את זה עם הברש. וזה קלאס אחד, ועכשיו אני יכול לסמן את המכונית בצבע אחר. בסדר? אז זה המכונית, והעצים בצבע אחר, ובסוף אני מקבל את התמונות היפות האלה, שעבור כל פיקסל יש לה את הצבע שלה, שזה אומר לאיזה קלאס היא שייכת, ולייצר גלאי גם ברמה הזאת. זה גם פיצ'ר ממש ממש נחמד, מאוד מקל על התיוגים. כן. אוקיי, אז הגענו שוב לשורה התחתונה של ההרצאה הזאת. אני מקווה שהצלחתי להוכיח לכם שעם MATLAB אפשר לעשות הרבה הרבה דברים בתחום הזה של ה-Deep Learning. ראינו את היכולת של הטיפול במידע, יבוא שלו, לייבלינג שלו, שימוש ב-GPU, יכולות ויזואליזציה והגישה לכל המודלים המפורסמים או למודלים שפותחו בסביבות אחרות. ובשקף הזה אפשר לראות ריכוז של כל מיני יכולות חדשות שנוספו ב-R2017B. לא בהכל הספקתי לגעת בהרצאה הזאת. למשל, הנושא של Bayesian Optimization זה יכולת למצוא את ההגדרות האופטימליות לאימון, כן, של ה-Training Options. זה פיצ'ר אחד. יש לנו יכולות אוגמנטציה עכשיו, שזה בעצם דרך לנפח את הדאטה שלנו. אם יש לנו מעט תמונות, אז אנחנו יכולים לקחת את התמונות ולשקף אותן, לסובב אותן, לעשות להן ריסייזינג, בשביל לקבל יותר תמונות ממה שבאמת יש לנו. ואגב, כל המידע שמופיע פה זה מתוך הבלוג שלנו, מ-MATLAB with Fun, אז אתם מוזמנים לדגום אותו, זה מקור טוב, ובסוף המצגת אני אתן לכם קישור אליו. כאן אפשר לראות ריכוז של כל היכולות העיקריות של MATLAB בתחום של ה-Deep Learning. אז ראינו קלסיפיקציה, רגרשן, סמנטיק סגמנטיישן עכשיו ראינו, ודיטקשן, ועבודה עם כמה GPUs וקלאסטרים, ויכולת להגדיר layers משלכם, ולהווה מודלים מקפה וקרס, ואוגמנטיישן וה-Bayesian Optimization, עכשיו דיברנו. גם הממשק בין MATLAB לפייתון זה משהו שכדאי להזכיר. אפשר לקרוא למטלאב מתוך פייתון, לקרוא לפייתון מתוך מטלאב. LSTM, אנחנו תומכים בזה עכשיו גם. ובעצם אנחנו מספקים לכם סביבת עבודה שאפשר לבצע בה את כל ה-workflow של ה-deep learning, מהגישה למידע שיכול להיות בכל מיני מקומות, אם זה על הדיסק או בדאטאבייס או בכל מקום אחר, דרך ה-labeling ואוגמנטציה לתמונות ויבוא של מודלים מכל מיני מקומות, פיתוח של מודל תוך שימוש בכל מיני חומרות בשביל להאיץ את הביצועים, יכולות ויזואליזציה, ועד הפצה של המודל למחשבים אחרים, למערכות אנטרפרייז, ואפילו הורדה להתקני אמבדד, כמו שעוד מעט תשמעו. אני רוצה להתעכב קצת על השורה הראשונה בעמודה השלישית ועל השורה האחרונה בעמודה הרביעית. זה בעצם דיון כבר על הביצועים, על המהירות ריצה של האימון ושל ההסקה. אז קודם כל, בנוגע לאימון, במטלאב האימון יחסית מהיר. אתם רואים כאן בשקף דוגמה למהירות של מטלאב בהשוואה לטנזורפלואו, פי 4 יותר מהר מטלאב. ויש כל מיני אפשרויות, יש לכם גם את כל הפרמטרים, מה השתמשנו בשביל להגיע לגרף הזה. יש כל מיני אפשרויות להאיץ את האימון. עד עכשיו ראינו את האפשרות לעבוד עם ה-CPU או עם ה-GPU. אבל הזכרתי שאפשר לעבוד גם עם כמה GPU, אם יש לכם על המחשב. אפשר לעבוד גם עם מחשב מרוחק, שהוא חזק, כן, שיש עליו כמה GPU'ים, ואפשר אפילו לעבוד על הענן.
וכמו שמוסיפים כוח חישובי של GPU, אפשר גם לעשות את אותו דבר גם ל-CPUs. ומה שיפה במטלאב זה ש, שוב, אתם לא צריכים להיות מומחי IT בשביל לעבוד עם החומרות השונות. במטלאב השליטה מתבצעת באמצעות setting אחד ב-training options, אותו setting של ה-execution environment. אז שוב, האוטו שלו זה אם יש לכם GPU, הוא ישתמש בו, ואם אין GPU נתמך, הוא ישתמש ב-CPU. אם אתם רוצים לעבוד עם כמה GPU, אז זה פשוט לשנות את הפרמטר למולטי-GPU, ואם אתם רוצים לעבוד עם כל אחת מהקונפיגורציות האחרות, אז פשוט משנים את זה לפרלל, ולפי הפרלל פרופייל שהגדרתם פעם אחת, אז הוא ישתמש וישלח את זה לענן, או ישלח את זה למחשב אחר, מה שאתם הגדרתם. ל-EC2, לא? לאמזון אלסטיק קלאוד 2, עד כמה שאני יודע. לא? אז בואו נבדוק את זה. כמה שאני יודע, EC2 נתמך. אוקיי, אז עד עכשיו אנחנו דיברנו על מהירות האימון, לא דיברנו על מהירות ההעסקה, כן? יצרתם רשת ועכשיו אתם מקבלים תמונה ואתם רוצים לסווג אותה מהר או למצוא בה מהר את האובייקט. אז זה משהו שתשמעו מיד בהרצאה הבאה, היא תעסוק ביכולת שנוספה ב-R2017B להמיר קוד מטלאב לקוד קודה. באמצעות ממשק מאוד נוח, אתם לוקחים קוד מטלאב, ממירים אותו לקוד קודה, וככה אתם יכולים להפעיל אותו על GPU'ים של NVIDIA, וזאת יכולת שמתאפשרת בעזרת כלי חדש שנקרא GPU קודר, שיצא בגרסה הקודמת, בגרסה העדכנית בעצם, 17B. לסיום ההרצאה שלי, אז יש לכם, אתם מוזמנים לבדוק את ה-Deep Learning page באתר של MathWorks, כן, Deep Learning in MATLAB. אתם מוזמנים לנסות גם את ההנדזון, החינמי, עד עכשיו לא ניסיתם בעצמכם כנראה, אבל יש לכם אפשרות לעשות הנדזון חינמי באתר של MathWorks, זה לוקח משהו כמו שעתיים, תפנו לכם שעתיים, אפשר גם בשלבים, כן, לעשות את זה בהמשכים, אבל סך הכל זה אמור לקחת לכם שעתיים, הסברים, עם תרגולים, מישהו כאן אמר לי לפני שהוא כבר ניסה את זה, לפני היום הזה, וזה היה ממש שימושי. מי זה היה? איפה הוא? אתה, אוקיי. אז ממש, ממש מומלץ. זה במטלאב אקדמי, כן, לכו למטלאב אקדמי, זה חינם, פתוח. רק צריך יוזרנם באתר של MathWorks, זה חינם. עכשיו, כל הקוד שהצגתי, כולל התמונות שהשתמשתי בהן, הרשתות שאימנתי, הכל, הכל, אין פיילים, הכל, כן, זה השלב שמוצאים את המצלמות. מופיע לכם בצד שמאל למעלה קישור להורדה, לקחו בחשבון, וואו. מופיע לכם קישור, לקחו בחשבון שזה לוקח, זה ג'יגה שם להוריד, כן, זה כל הדגמות שהצגתי לכם היום, כל התמונות, והיו שם אלפי תמונות, אז זה משם. יש לכם גם קישור לבלוג פה, מוזמנים גם להצטרף לקבוצת לינקדאין שלנו. סמינרים, אז סיסטמטיקס מקיימת לאורך השנה הרבה סמינרים ועדיין לא סיימנו. יש לנו בתחילת דצמבר, בשישי לדצמבר, כנס בנושא פיתוח מערכות אוטונומיות, גם שם אני אתייחס קצת לדיפ לרנינג, זה יתקיים פה, אבל שוב, צריך להירשם, הרשמה חינם. ויש לכם גם קישור לקורסים שאנחנו מעבירים בסיסטמטיקס, זה קורסים של ימים. ויש לנו למשל קורס בנושא Machine Learning, אם זה מעניין אתכם או את הקולגות שלכם, אתם מוזמנים להיכנס לאתר הזה. זהו, אז אני מתכבד להזמין עכשיו את מיכאל דוננפלד, להרצאה בנושא המרה של קוד MATLAB לקוד קודה, בשביל לממש אלגוריתמים של Deep Learning על GPU'ים של חברת NVIDIA. מיכאל הוא מהנדס אפליקציה אצלנו שעוסק בתחום הזה של המרה של MATLAB ל-C, המרה של MATLAB לקודה. ואחרי זה יש לנו עוד סיפורי לקוח ודיון בנושא טקסט, ניתוח טקסט. תודה רבה.